זאת, יש לנו את עליונית 4 אפשרויות. נועה וידר, שפגשתי אותה ביריד, שאנחנו נדבר עליו בסוף האייטם, עיצבה את הפריט הזה, שלכאורה הוא נראה סוג של שעל די פשוט. שעל, פעם שלישית ביומיים. מה? לא, אנחנו נזכרנו במילה הזו אתמול. אתה יודע שהמקור של הפרסי, אגב, אני עשיתי של המילה שעל, כן, עשיתי עליה תחקיר. המקור של הפרסי זה גלגולים. אז מה זה הרדיד הזה בעצם? נועה וידר המציאה את הרדיד הזה שיש לו 4 אפשרויות לבישה. עכשיו, הוא נמכר אצל נשים בכל הגילאים קונות אותו, גם נשים מהמגזר הדתי שצריכות להתעטף ולחשוף. בוא נראה סרט, יש לנו סרטון מדליק שאפשר לראות. זה פסטיבל קולנוע עם חגית קולנוע בנות. תראו איזה חמוד. משקיעים היום בסרטונים, אה? עכשיו תשמעי, היא בחורה צעירה, בעלה יזם אינטרנט. לא, אבל היא בחרה יופי של דוגמנית. הופ! והנה השאל הזה מתקבל ככה. ואפשר לשים אותו. רגע. על השיער גם? כן, אפשר, אבל זה לא כל כך, אפשר סתם כצעיף. אני רוצה להתעטף בו, אבל אז ינזפו בי שלא שומעים את הסאונד. אמרתי שהשאר... את ממש קרובה לנזיפה עם השיער. אוקיי, אז אני אוריד. אז בגלל זה הבאתי סרטים. אני מכירה כבר את ביתי. מה הנראים האלה עושות כל השולחן? זה של נועה וידר. כן, אני רק רוצה שנייה להגיד שלי מאוד במערכת. ומה קורה בקולנוע כשאת הולכת? תשימי, מעולה. מעולה, את כל דבר שתשימי עלייך, כמו שאמא שלי אומרת, יפה לך! החלטת בגודל שלה מתכסה בכרטיס בקולנוע.